הילדים בהתאוששות. אבי, בשלב הזה הילדים ארוזים ועומדים ליד הדלת בסנדוויץ' ליום ראשון. לנו גם יש סיפור ילדים. נו. אני אספר לכם את הסיפור שאבא שלי היה מדהים. זה לא הפוך, תגיד. לא, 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 זה ברמני, זה הפוך. אוקיי. אני גם אני מתרגם עכשיו שתרגום, זה תרגום סימולטני רק. נו. אבא שלי היה מספר לי, לפני שהייתי הולך לישון את הסיפור הבא. פעם אבא הלך לקנות אוכל, וכמו תמיד, הוא ראה תור ארוך, ארוך, ארוך. אבא הלך לדוד הראשון בתור, ושאל אותו, דוד, מה מוכרים כאן? אז הדוד אמר לאבא, אני לא יודע, היו לי קצת כאבים בחזה, נשנתי על הקיר, ונהיו פה 200 איש. אז אבא שאל את הדוד, אבל אתה מרגיש טוב, למה אתה לא הולך הביתה? אז הדוד אמר, מה אני טיפש? אני הראשון. ככה הייתי הולך לישון. איזה מצער, איך לשמור אותי. סיפורים. יואו, אתה חייב להוציא מזה, אז לא תעשה. אני אעשה ספר. אני אומרת, מזה אתה תעשה הרבה כסף. סיפורים של לנצי, נפת שינה, אף אחד לא ישן. זה שירי הרס עצמי. טוב, השבוע הודיע משה בר סימן.